בשנים האחרונות, משטרת ישראל מנהלת מאבק כנגד תופעות של זנות וניצול נשים על כל סוגיהם. מועדוני החשפנות בישראל נהגו בין היתר לאפשר מתן שירותי מין בתוך המועדונים ובניגוד לחוק. לאחר פעילות אינטנסיבית של המשטרה, שירותי המין במועדונים צומצמו במידה רבה, וישנם לא מעט מועדונים שנסגרו עקב כך. בעלי המועדונים הרחיבו את השירותים במקום, ומזה זמן רב ניתנים שירותי לאפדנס, שזה בעצם ריקוד אינטימי הכולל מגע מיני. העלינו צורך בפני פרקליטות המדינה לעדכון ההנחיות על מנת שמשטרת ישראל תוכל להתמודד עם התופעה בצורה יעילה יותר. כיום הושגה הסכמה וניתנה הנחיה לפיה במקרים מסוימים הלאפדנס עולה לכדי מעשה זנות. חשוב לזכור, אנחנו מדברים על נשים שברוב המקרים מגיעות משכבות אוכלוסייה מוחלשות. אותם בעלי מועדונים מנצלים את אותן נשים כדי להרוויח יותר כסף. משטרת ישראל תפעל בנחישות לאכיפת התופעה.